הדף רמון, בת 16 ממושב רעות. לפני 3 שנים הייתי בחופשה את סבתא שלי במושב ביצרון. יום אחד הלכתי לבריכה פה במושב, וניגש אליי בחור, והוא התחיל לדבר איתי. הוא נורא היה יפה כזה במראה שלו, ואיך שהוא היה הולך ומדבר. אנחנו גם אוהבים אותו זמר, אז התחלנו לדבר עליו, וזה נורא חיבר בינינו. מאז לא הפסקנו לדבר, כמעט דיברנו כל יום. דיברנו בעיקר בטלפון, כי אנחנו לא גרים באותו מקום. הוא היה מתייעץ איתי בכל מיני בעיות שהיו לו, וגם אני הייתי מתייעצת איתו, ונורא נפתחנו בחודשיים האלה. נורא קיוויתי לפגישה הבאה שלנו, כי רציתי להגיד לו מה אני מרגישה, באמת מה אני מרגישה עליו. ואז אבא שלו התקשר אליי ואמר לי שהוא התעלף בבית ולקחו אותו לבית חולים. הוא אמר לי שיש לו איזשהו סיבוך עם האסתמה הקשה שהייתה לו, וכנראה שאין לו הרבה זמן. ואני זוכרת שהוא אמר את כנראה שאין לו הרבה זמן, זה הדבר הכי שהיה לי בראש, זה מה ששמעתי, לא שמעתי שום דבר אחרי זה. פשוט עזבתי הכל ונסעתי. אני זוכרת, הנסיעה הזאת נראה לי הנסיעה הכי ארוכה שלי. פשוט הרגשתי כאילו נתחיל לפעור לחור בלב, כאילו נתחיל לקחת ממני משהו נורא חשוב לי, ופשוט חלק ממני. הוא היה מחובר לכל מיני מכשירים שם. הוא היה מחובר בעיקר למערכת הנשמה. הוא גם היה נורא מסתול מהכדורים שנתנו לו, וניגשתי לשבת ליד המיטה שלו. הוא הסתכל בעיניים והוריד את המסכה של המכונת הנשמה, והוא אמר שהוא נורא שמח שבאתי. בכל מילה שלו הייתה הפסקה, כי היה קשה לו להגיד משפט. אני זוכרת שרק אמרתי לו שאני מרגישה עליו משהו, ומהרגע הראשון שבאמת שדיברנו ליד הבריכה, אז הרגשתי שאני באמת מתחילה לאהוב אותו. והייתה שם שתיקה, כאילו זה היה שתיקה של נצח. לא אמרתי כלום, כמו לא אמר כלום. ואז הוא אמר שהייתי צריך להגיד לך כבר לפני הרבה זמן מה אני מרגיש אלייך. שהוא אוהב אותי, ושהוא נורא מצטער שהוא לא אמר את זה, והוא לא ישמח לעצמו בחיים על זה. נשקתי אותו נשיקה על הלחי, אבל זה היה מוזר, כי הרגשתי כאילו אני נשקת אותו בשפתיים. זה היה זה היה מין הרגשה מוזרה. כשהתעוררתי בבוקר, אבא שלו התקשר אליי והוא אמר לי שהוא נפטר ב-4 לפנות בוקר. פשוט ניתקתי את הטלפון, לא יכלתי להקשיב, ולא הלכתי להלוויה. לא הייתי מסוגלת ללכת לשם, לראות את כל האנשים העצובים. רק אחרי 30 יום, שבעצם זה היה הפעם הראשונה שראיתי אותו, בעצם הפעם הראשונה שראיתי את הקבר שלו. ואז נכנסתי לשם ואמרתי לו כל מיני דברים ושיתפתי אותו במה שעובר עליי, ושאני נורא מתגעגעת אליו.